Вовка! Вовка! Булька! Булзичка! ארץ ישראל חזישקה! אוי, פה בארץ חמדת אבות, תתגשמנה כל התקווה! היי, פה נחיה ופה נחיה! חזישקה! היי, ידים שתראו את זה! חזישקה! אחמד! חזישקה! שוב! من هذا؟ هذا اليهود اللي عندين بابور اللي جابوا ولادك يدك خد شتوتاي اخ يستش في ارض اسرائيل ونزرلاند ارض اسرائيل اي Ой, Литво, отчизно моя, єстиш як здоров'є, ах, Владик, Владик, ерець і зраха. Ну, Гріша, єще пшеще, єще пшеще. На, гефілте фішім сукар. Ах, чорт твою халера. Ах, інал, дін бабор і джабом. Альова! Ariyoma! Ariyoma! Eretz Yisrael! Eretz HaKodesh! Ariyoma, Baruch Atah Adonai Eloheinu Shehechiyanu Vekiyemanu Vehigyanu Lazeinu Oh, Baruch Atah Megabetz Yisrael Vachzer Vachzor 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 Baruch Atah Adonai Eloheinu Shehechiyanu Eretz HaKodesh Oh, Ariyoma, Ariyoma, Eretz HaKodesh, Eretz HaKodesh No, Vladek, co ty mówisz? Ja nie mogę ma woda być ora kazati. No, עכשיו כבר אי אפשר יהיה ללכת בשום מקום. מלא ריח של זחוק. ושום? ופלאפל. וחילבה. וכל מיני חולרה. כי אני מוגע מעבודה בצורה כזאת. פריצי! פריצי, בואו בסטו, קנדו, פריצי! פאפה! יש מתוך פאפה! אך, טפי! תס יש דוח ארץ ישראל שלנו, פלסטינה! Eretz Israel, unsere Papi! Wo ist der Professor Averbuch? Wo ist Professor Salzburg? Und wer ist der Doktor Salzburg? Dr. Averbuch! Also Dr. Averbuch! Dankeschön! Shabanu Baaretz! Papi? Ja? Sie Palästina? Ja! Aber sie haben Kolchol, Papa! אנחנו נבריח השממה, דודום קופ. תראה את היקס. דנקשן, מתשן, מתשן, דנקשן. זה דוקטור, זה פרופסור, וזה נענדין בבור אלו ג'אבום. יקפוץ. דנקשן, מתשן, פריצי ומריציה. זקרי, זוזו, אלמר. נוסעה ישראל! מתחף סקרמפר! עכשיו זה מדינה שלנו! זה דגל שלנו! מה שאתה רוצה שלנו! זוזו, זקלין, ויריסי! נוסעה ישראל! נו, פריצי, וסעך סטודן? מרוקאנה! עכשיו יהיה סקנדלים וסקנדלים כל יום! כאין תרבות! כאין נימוס! הנה אלדין בבור אלי ג'אבום. תשבילי, תשבילי, ירשבילי, זבתשבילי. אך, אנחנו בישראל. אך, אין קגב, אין קבד. אך, היות יוגבר. בור בארץ חמדת אבות, תתגשם. תפסיקו עם השירה הזאת! אתם חושבים שאם תשאירו תקבלו פה טלוויזיה בלי מכס? רגארד גרמפר. רגארד לגרוזי. לכל אלה עולים חדשים מרוסיה. 56? בטח. עכשיו יקבלו מספר לבן,
סיכון לזוגות צעירים? מה שאתה רק רוצה? אנחנו פה הקמנו המדינה, אנחנו סבלנו, אתם לא מתביישים אתם? הדין בבורי לזבקו. תביישו. ומה אני הייתי? שאתה לא היית? אנחנו פה ישבנו במעברות. אנחנו פה ייבשנו ביצות, שפכנו דם קנטון. וטר זה, דאז זה אין סקנדל. הגרוז, זה שוויינראי. אנחנו פה ראי עץ, נתנו קצת בוותיקים, יא? בדיוק, ובלארציה מה קיבלנו? יא? זה... אנחנו פה אכלנו, דרק אכלנו, יא? דרק מקליבה. מקליבה. יא? מספר לבן, טלוויזיה, שיקון לצעירים. מה זה פה? Das ist doch eine Schweinerei, oder wird er noch einmal? Die muss ihm Pupadak wie Israel. Also, anachnu ainu sayarim bevalutscha. Anachnu ainu sayarim bevalutscha. Mit dem Paka al-Karpia. Wir gaben bei Utya al-Khafir. Ja, Anil, das ist... איפה אתה? היית ב-67? איפה אתה היית ב-47? איפה אתה היית ב-48? איפה היית ב-32? איפה היית ב-28? איפה היית ב-14? איפה היית? תתביישו! אבל אנחנו סבלנו פה 40 שנה במעברות! מספר כחול! טלוויזיה! מה קרה? ראית זה? אנחנו בנינו המדינה וזה בא...